היי. אהלן. אם אני נראה טיפה נרגש, זה רק מפני שהכל חדש. לא צריך לומר לך שלום, שלום. אתה יוצא להגשים חלום. אוקיי, יאללה, בואי נעשה את זה. מהי התכונה הכי בולטת של איתי? לאיתי יש המון תכונות טובות. קליל. פרי קונטרול. הוא אוהב מאוד לרדת לפרטים. צריך שהכל יעשה בדרך שלו, מה שנקרא פרי קונטרול. הוא לא, גם שהוא כאילו משחרר, הוא לא באמת משחרר. מנהיגות. פדנטיות, על כל הפרטים הקטנים. אפשר להגיד יסודיות. יסודיות. הוא תמיד בכל הפרטים, יודע הכל. אם חשבנו שאנחנו באים אליו עם כל האינפורמציה, אז זה לא נכון, כנראה שמשהו חסר, והוא תמיד ידע מה חסר. והוא מאוד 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 יסודי בכל דבר שהוא עושה. פדנט. היכולת שלך להיות מעורב עד הסוף ולהקפיד על הפרטים הקטנים ביותר. קפדנות וסדר. וגם כשהוא כועס, הוא עושה את זה באופן קפדני ומסודר. הולך עד הסוף. שנינות וטוב לב. מה הכי בולטת של איתי זה נחישות כמובן. נחישות, באמת נחישות. הוא כמו טרקטור, נמצא על מהלך ראשון שני כל הזמן, אבל עקבי, שיטתי, נותן בראש, משקיע. האנושיות שלו והנדיבות שלו. טוב לב אני מאוד מסכימה, ולגבי זה שהוא נותן גב מאוד חזק לעובדים שלו. הכבוד שאתה רוכש לכל אחד ואחד. חושב כמה צעדים, לפעמים יותר מדי קדימה, אוהב גם לספר מה היה לפני 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, ולפעמים גם 50 שנה אחורה. לחפור. הוא יודע המון והוא נחוש בדעתו. הכי מחושב שאני מכיר. אוטודידקט, יסודי, לומד לעומק, חוקר, מעמיק, וכמובן רוצה להגיע לשליטה מלאה בכל התהליך. ישירות ויסודיות, כל דבר שהוא עושה באופן יסודי, החל מהמרק עגבניות, ועד אני מתאר לעצמי גם בעסק שלו. הוא חכם, הוא מצחיק, הוא אוהב לדבר המון, הוא אוהב להתווכח, הוא כריזמטי. אבל התכונה הכי בולטת של איתי זה שהוא בולט, הוא יבלוט חיובי בכל מקום ששם הוא יהיה. He's a born natural leader. נוכחות, דומיננטיות. איתי הוא מנהיג, איתי מוביל, הוא צריך להיות תמיד הראשון. חכם, חתיך, אבל אני חושבת שאחת התכונות הכי בולטות אצלו זה מישהו שאפשר פשוט לסמוך עליו. אני חושבת שזה כמובן משפחתיות. איתי בן אדם נורא משפחתי, נורא חשוב לו שאנחנו כאחים ובני דודים וגיסים וכולם נהיה נורא מאוחדים. זה משהו שממש יושב לו וחשוב לו מאוד. התכונה הכי בולטת זה חוש הומור ויכולת לקחת סיפור ולגלגל את כולם על הרצפה. לב זהב. תחרותיות וחברות נאמנה. נכון. הכל בגדול ובשפע. הכל בגדול, הכל הכי. ואיתי הוא גם היחיד שאנחנו מכירים שנוהג להתחרות בעצמו. מכאן הדרך מפתיעה לטוב, לפעמים לרע. גם אני צעדתי בה והגיע גם תוכה. ומי היה איתי עוסק אם לא היה יבואן נייר? הוא היה ממשיך בצבא כנראה, בחיל הים. הייתי אומר מפקד חיל הים, אבל זה כנראה קטן עליו, אז המפכ"ל. אני חושב רס"ר בצבא, גם חפור עליו. משהו שקשור לעולם המילים. כתיבה, עריכת דין, פרשנות, מקום באפשר לבשל רעיונות, ולא רק ארוחות, ולקבל עדיין מלא מחמאות כמו שאתה אוהב. מה שבטוח שהוא היה מנהל אותם. איתי מנהל. כמובן שהוא הסטייליסט. הוא נורא אוהב להעיר ולתת הערות ועצות על בגדים, בעיקר בגדים שאני לובשת ואיך אני לובשת וכמה אני לובשת. בהחלט הוא יכול מאוד להצליח בתור מעצב פנים. הוא עזר לנו מאוד בתהליך השיפוצים של דירתנו. שף, קל. מפיק אירועים כמובן. מעצב פנים.
מדריך הורים, יש לו המון טיפים להורים איך לחנך את הילדים. הורים, לא לעניין. הדרכת הורים, נכון. הם לא מכבדים, כן, יש לו הרבה טיפים לאיך צריך לגדל ילדים. היה מתאים לו לעסוק, והוא היה יכול להיות מאוד מוצלח בקואוצ'ינג, ייעוץ, מנטורים. בטח היה יבואן בשר, ככה נראה לי. או יבואן דליקטסים, או שף. שף היה מתאים לו מאוד, הוא ענין טעם ואוהב לאכול טוב. בעלים ושף של מסעדה מפורסמת, מסעדת גורמה עם צוות של טבחים ששרים למרותו, כן שף. וקהל של לקוחות, קהל נאמן ומסור. אני מאמינה שהוא היה עוסק באיזשהו תחום של מדע מדויק. איתי אוהב לדייק בפרטים, אם אפשר גם 5 ו6 ספרות אחרי הנקודה. אם לא נייר, אולי בעולמות של נדל"ן או רכבים, כאילו עולמות שהוא כזה, יש לו פאשן לגביהם. קרן השקעות, נדל"ן. יועץ נדל"ן, מכיר הכל. כמובן שהוא לגמרי יכול להיות שופט בכוכב הבא. שופט בעובדים עם כוכבים. גם שופט במאסטר שף. שופט בבית משפט. החוכמה שעושה ההתעמקות בפרטים, הזכויות שלך, בהחלט היו יכולות להביא אותך בקלות לגלימה השחורה. אני חושב שהוא היה דייג. יש את כל האלמנטים. קרוב לבית, לא דורש פעילות יותר מדי, אין רעש של נכדים, והמון אקססוריז להתחדש בהם כל הזמן. אין לי מושג. קודם כל מה שהוא היה עושה, הוא היה טוב, אבל דבר אחד בטוח, הוא היה עושה המון כסף. שתהיה תמיד שמח, שלעולם לא תפסיק לשיר, שתמיד תמשיך לגדול, ושתמיד תישאר צעיר, שתמיד תלך קדימה, ושלא תאבד תקווה, שתדע שלום וטוב, ושתמצא את האהבה. מה המשפט הכי נפוץ של איתי? זה קל, שלח אותו לעזאזל. אביחי, תקשיב. באיזה סמכות? זה הכיסא שלי, זו הספה שלי. אין יותר חדש מזה. זה האחרון שיצא. אתה רק רואה אותי בזווית העין, אתה קם. קודם כל אתה קם. זה משפט שמתחיל בעדנה, ואז מגיעים סיפורים שהוא מספר בפעם ה-1000. אבל הם הכי מצחיקים שיש. Tú no sabes lo que hay en las cabezas. זה לא משנה מה אומרים לך, זה משנה מי אומר לך. אתם חמודים. אפשר חיבוק? נעים חיבוק? להגיד שלום. מה פה? חתימה, דחוף. פה, חתימה. אם אני לא מסתכל עליך, סימן שאני עסוק. We make plans but God decides. כבר מזמן לא שמעתי משפט כזה, אבל כל פעם היה אומר, אם אני הייתי אתם, הייתי קם ומוחא לי כפיים. פשוט מאוד. איתי מתחיל לדבר ואי אפשר להפסיק אותו, ומי שמפריע לו פשוט איתי אומר, תמשיכו להפריע, אני אתחיל מההתחלה. אם עוד פעם אחת תפריע לי לדבר, אני מתחיל מההתחלה. אז אני כאן איתי ומוחא לך כפיים. שתתברך במה שיש, ושתשמח חלקך, שתמצא את דרכך בכל דרך שתלך, ושתדע להישרד מול הגורל המתהפך, שיהיה לך. מה הכי משמח את איתי? להפליג איתי ביאכטה. מה, איתי מחיל הים? ים, גלים, רוח, איתי רגוע. הוא ניגש למטבח, מפנק אותי במרק עגבניות משובח וטעים. איתי, אני חושב, מאוד נהנה לעשות חפלות לחברים שלו, בעיקר למשפחה שלו, ובעיקר אם זה סביב המנגל שלו.
להאכיל אנשים ולקבל מחמאות על האוכל שהוא מכין. להאכיל, לפנק, ועוד פעם לפנק. איתי מאוד אוהב לארח, הוא מארח כיד המלך. כשהוא פותח את הדלת הוא מקבל את פניהם של האורחים שלו, ויכול להפעיל בחישורי האירוח שלו. הוא אוהב כשהאורחים באים, אבל הכי אוהב כשהאורחים הולכים. כשהאורחים עוזבים, והוא יכול ליהנות מהחברה של עצמו. אנחנו יודעים מתי ללכת מהבית שלו ולהשאיר את כל הארחים פנויים, ללא, פשוט ללא. לי נראה שהכי היה משמח אותו לשבת במסעדה של פיש אנד צ'יפס ולקבל את המנה הכי גדולה של פיש אנד צ'יפס שאפשר להזמין. הכי משמח את איתי שהאוכל יוצא טעים ושהוא מחלק כדי שלא תבחרו מהמנה רק את מה שאתם רוצים. זנפול משמח אותו. זנפול, איך הם אוהבים את הזנפול? יש שני דברים שמאוד משמחים את איתי. המקום השני זה כמובן שהנכדים באים לבקר אותו. הם נותנים לו חיבוקים בכניסה ומתלהבים מהאוכל שלו. והדבר הראשון זה כמובן שהנכדים הולכים. נראה לי שעדנה תתחיל לבשל, זה מה שנראה לי. אני חושב שהכי משמח אותו זה להימצא בסביבת אנשים עם אוריינטציית הקשבה, פחות כאלה שאוהבים לדבר. ושכולם מוחאים לו כפיים. מגיע לו. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. איזה טיפ טוב איתי נתן לכם בחיים? אל תהיה חייב כסף לבנקים. יוני, אם אשתך רוצה, תחליף את היאכטה. אני תומך. אני חושב שהטיפ הכי גדול שהוא נתן לי לחיים, הוא נתן לי להבין שאני סאקר ופרייר, ואם לא הייתי כזה, הייתי היום כנראה עשיר גדול ומיליונר. אבל מצד שני, אם הייתי מיליונר, אז יכול להיות שלא הייתי מאמן אותו היום. אני זוכר שיעור מאוד חשוב שלמדתי. לא לעשות עסקים עם סוחרי רכבים. אבל למה, אבא? כי ככה, כי לא עושים. אתה רוצה? לך תעשה, אל תתייעץ איתי יותר. אז אותי אבא אמר לי משהו שהולך איתי הרבה. כשסיימתי את הלימודי נהיגה, הוא היה המלווה שלי, הוא אמר לי משהו אחד מאוד חשוב. כי נגיד כאילו כל שאר האנשים על הכביש לא יודעים לנהוג. להשתמש בהיגיון בריא, להיות ראש גדול ולגלות אחריות. המשפט שאני לוקח מאיתי זה החיים הם אוסף של חוויות וצריך לצבור כמה שיותר חוויות. איתי תמיד לימד אותי שצריך גם לדעת מתי ללכת אחרי שבאים. חשוב ללכת בזמן, ואם אפשר שעה קודם. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. תרצה או לא תרצה, ויש עוד זמן להשתנות מן הקצה לקצה. מה המאכל הכי טעים שאיתי מבשל? מרקים בעיקר, אבל מה שאני הכי אוהבת זה המרק ארטישוק ירושלמי שלו, שזה פנקקים. כן, פנקקים. פנקקים. האורז האדום והקציצות. הקציצות האדומות, ברוטב אדום. אני אוהב את הפסטיה סלמון, ככה הסלמון בתוך הבצק פילו עם הטרד, עם הצנוברים. המרק האדום עם האטריות והקנלון תירס, קנלון תפוח האדמה. הכל. צילמת? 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 רגע, צילמת? צילמתי, אבא. תודה. יש לי רק דבר אחד לומר לכם בשם כולם. היה נחמד, נחמד,
היה ממש נחמד, היינו אז חזרנו שוב, היה ממש נחמד. 100 שנה דבר לא השתנה, נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד. מה אתם הכי אוהבים לעשות עם סבא? ציוצי. צוצי? אוקיי, ליאן, מה את הכי אוהבת לעשות עם סבא? ללכת במקומות יפות שהלכתי איתו. ולבשל איתו. ללכת איתו לקניות. לבוא לישון אצלו. ללכת איתו למקומות. ללכת איתו לביג. ללכת איתו למקומות. פעם אחת הוא לקח אותי והרים אותי וזרק אותי. עם כולם אחד, אחד יודע כל אחד להוריד את המים, לשתות לחיים, העיקר שיהיה נחמד, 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 היה ממש נחמד, נמשיך לבוא גם אז יהיה נחמד. מה עושים הלילה, מבלה לי לב. אם סבא היה חיה, איזו חיה הוא היה? אריה. סבא היה אריה? אריה. חתול? למה אריה ליבי? בגלל שהוא מלך המשפחה שלנו, אנחנו אוהבים אותו. קיפוד. קיפוד? למה דווקא קיפוד, ליאן? כמי שיעשה לו משהו ירק אותי. כשחוזרים הביתה, התקרה מונחת מול על הרצפה. נזכרים בערב ובכיבודים, ואיך לא נאיר פנים. אתה בן דוד מיוחד במינו, בן דוד נוכח, נדיב ועוזר. אני מאחלת לך שתמשיך לחייך אל העולם, ושהעולם יחייך אליך בחזרה. איתי, אנחנו מאחלים לך, גלית ואני, יום הולדת שמח, אריכות ימים, ושרק תישאר איתי אותו דבר, ותבלה, תטרוף את החיים. הרבה בריאות, נחת, אושר, שיקרו לך כל הדברים הטובים שבעולם. שיהיה לך כיף, שיהיה לך טוב, בריאות טובה, עם עדנה והילדים. מזל טוב, besos a todos. אוהבים אותך. מזל טוב, אוהבים אותך איתי. Dear Itai, Arnoud Snelleman here from the Netherlands. It's a pleasure to me to send you a message and congratulate you with your birthday, your 70th birthday. I send you my regards, standing in front of my apartment, because of course I need to keep up with the size of your houses and your penthouses in Israel, Tel Aviv. Enjoy your celebrations and all the best, good luck and happiness and good health for the future. Itai and family, bye-bye. Yeah, Itai, happy birthday. Welcome to the club of the 17th. I became recently 17.5. Have a great day. I love all the family. I'm extremely happy to hear about your 70th birthday. And I wish you a very happy birthday and all the best. May you keep shining. May you have the best of the health and keep working all the time. I think you are the only one that I've come across who's probably touching 70, still working 18 hours a day. Enjoy, sir. God bless you, sir. Take care, sir. Dear Itai, greetings from Vienna. I'm happy and feel privileged that I got a slot in the presentation for your birthday. I raise my glass to your birthday, and start preparing myself for a similar decade, and let's continue sharing our experiences. Happy birthday and have a good party and a good night. למה אתם אוהבים את סבא? כי הוא סבא שלנו. איך לא אוהבים את סבא? כי הוא אבא של אמא שלנו, ואני אוהבת כל המשפחה. גם אני. הוא סבא שלנו, איך אנחנו יכולים לא לאהוב אותו? 100 שנה, דבר לא השתנה, נמשיך לבוא גם אז
אז יהיה נחמד.